להיות אמן זה, זה לא פשוט. כאילו, אין לך לאן לברוח, אין לך איזה עבודה, משרד שאתה הולך לעשות, ואז אתה יכול להתעלם ממה שאתה מרגיש, ממה שאתה חווה באותו יום, ממה שצף. שזה ברכה וכללה בעצם, אתה בעצם קם בבוקר ואין לך לאן לברוח. ואני מנסה להסביר כאן מה זה להיות אישה, מה זה אישה, מה זה הגוף הזה. דרך הפיגורינות, הן פשוט מסבירות לי את עצמי, אני כאילו מציירת את עצמי במראה כל הזמן. בארבע שנים האחרונות לא היה לי זמן לבד, היה לי בן זוג שהיינו 24 שעות ביחד. ופתאום יש לי הזדמנות רגע להתבוננות, יש לי הזדמנות רגע שנייה להבין מי אני עכשיו. מגיל צעיר הייתי צריכה לשרוד, ופתאום פה הייתה לי הזדמנות רגע להישען, רגע להתעלות, רגע לקבל איזה דמות אב כזו. כי כשאת נשענת ואת לא בזכות עצמך, אז את הולכת רחוק מהלב שלך, את הולכת רחוק מהרצונות שלך. את מרצה, מרגישה שאת חייבת. אני כאילו מצאתי פה... זה חדר שהוא לא בשימוש, אתה רואה? זה היה פעם מפעל נעליים. יש כאן גלופות של נעליים. כאן היו מכינים פעם נעליים מאור. יש פה הרבה שכבות של קיר, אז חשבתי להשתמש בכל החתיכות של הבניין הזה, שאני פועלת בו 4 חודשים, ובעצם התערוכה מדברת על הזמן הזה, של אחרי פרידה, של יציאה מקשר, של התפכחות. הציעו לי להגיע לכאן, למקום הזה, לפני 3 שנים, מאיזה פילנטרופ שרוצה לתת את זה לאמנים כדי שיעבדו שם. בואי נקים בית אמנים ביחד. אנחנו לא מכירים, אבל אני מכיר את העבודה שלך ואני עוקב אחרייך הרבה זמן. בואי נעשה את זה ביחד. ואז באתי לבן זוג שלי ואמרתי לו, וואו, הציעו לי את ההצעה המטורפת הזאת. ואמר לו, את לא הולכת לשם, כאילו, את לא עושה את זה. ואני כל כך אהבתי אותו, כל כך פחדתי לאבד אותו, שכאילו, הוא היה ממש נגד. ממש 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 הציב לי אולטימטום כזה. אז בחרתי בו. הייתי עוברת כאן לפעמים, וממש לפני שיצאתי מהקשר, הוא ראה אותי כזה מסתובבת, הייתי כזה מעורערת אחרי בן הזוג שלי. ואז הוא הסתכל עליי ואמר לי, אלה, כאילו לא אמרתי לו כלום, אבל הוא פשוט נתן לי את המפתח של הבית הזה. אמר לי, אלה, שתדעי לך ש... לא משנה מה, יש לך מקום. יש לי הרבה התעסקות בעבודות שלי ובכלל בחיים סביב שמלת קלה. הייתי מאורסת 3 פעמים, וכל פעם דמיינתי את השמלת קלה שלי, ואז יצאתי מהמערכת יחסים רגע לפני. זה היה ממש, הייתי אלימה כלפי עצמי, חשבתי שזאת אהבה שאני ראויה לה. וכל פעם משהו בחתונה, שאלתי את עצמי, רגע, ככה יראו החיים שלי? כי הכל טוב, הכל יפה והכל מושלם, עד שיש עצבים. שהצד השני יתעצבן עלייך ומקלל אותך על שום דבר, או שלא ענית לו את הטלפון, או שלא, לא יודעת. פעם ראשונה שאני מרגישה אחרי שנים שאני אמנית, שיהיה לי קשה להיפרד מהעבודות האלה. הייתי רוצה שכאילו, שיום אחד העבודות האלה, העבודות בד הגדולות האלה, יוצגו באיזה מקום שיתן להם כבוד, ושאנשים שיגיעו אליהן יעמדו מולם ככה, והרגישו ש... הם מסתכלים במראה. זה המטרה. חזרתי עכשיו לקשר עם אמא שלי, אז עשיתי את העבודה הזאת. הרבה שנים ממש שנאתי אותה. כאילו, ממש מאז שאני ילדה. אני חושבת שאחרי הפרידה, זו פעם ראשונה שבאמת היא פתחה לי את הבית, והגעתי וראיתי אותה מדברת עם החתולים שלה. אז ראיתי את הבדידות שלה. פתאום ראיתי כמה היא בודדה. כאילו, פתאום ראיתי אותה פעם ראשונה כבן אדם, פשוט. ולא כאישה שאני מספר ממנה להיות, כאימא שהיא לא הייתה, כאילו, כל הדבר הזה. ואז כזה עשיתי את העבודה הזאת. השרשראות האלה, כאילו, זה מערכות יחסים אלימות. אני אוהבת את ההרגשה הזאת של הפיגורינה הבודדת הזאת, כאילו, היא ממש אני. כל אחד מאיתנו יש כאילו... את הבדידות הזאת, גם כשאנחנו בחברה, גם כשאנחנו בזוגיות, כאילו, התחושה הזאת שאנחנו עם עצמנו, אנחנו בסוף לבד. יש אנשים שיש להם אשליה, שכאילו, המשפחה שלי איתי, וכאילו, הכל יהיה בסדר, אבל זה סתם אשליה. כאילו, לכל דבר יש מחיר. זו פעם ראשונה שאני לא צריכה גבר להרגיש ביטחון. אני פתאום מרגישה ביטחון למה שאני עושה. וזה ביג, ונכון, כאילו,
חשבון בנק שלי מלא בחלומות. תכתבי, ריהוט יוצא מהחדר הקטן, מחדר רישומים. השעה מאוחרת, אנחנו מחכות לאנשים כבר הרבה זמן. אני צריכה לדעת שהאוצרות פיקס. אני לא יודעת מי יגיע, מתי יגיע ואיזה עבודה עם רגל שמאל הוא יעשה. אוקיי, הרבה זמן אני מרגישה שאני צריכה ליווי אוצרותי. שילווה אותי, אני מרגישה שלא היה לי. העיניים האלה מהצד, האובייקטיביות, הן חסרות לי בתוך העבודה. כי לא הלכתי ללמוד אמנות. אני לא יודעת לדבר על אמנות, אני לא יודעת לכתוב על אמנות. אני יודעת לחקור את עצמי ודרך זה להבין. את נולדת אמנית, מה? את נכנסה אליי לכיתה. אני רק התחלתי ללמד, שנה ראשונה שאני מלמדת, אני עוד סטודנטית לאמנות. נכנסת אליי תלמידה שאני לא מכירה. כמו שהיא, כמו שאתה רואה אותה ככה. וואה, הצבעים? לוקחת את הצבעים, מתחול זה, הולכת, וכמו שהיא מציירת לי על החלון. בתוך הכיתה. אמרתי בסוף השיעור, הלכתי המנהלת, אמרתי, אני רוצה את הילדה הזאת. זה שלי, הדבר הזה. זה אין דברים כאלה. אתה כבר רואה את כל הדבר הזה, אתה מבין? אני מרגישה שמעולם לא הייתי... שאלה יותר ללמוד, וזה גם לא לימודים, זה פשוט תוכנית סטודיו, כמו חממה, שאני מקבלת סטודיו במרכז ברלין, ובעצם פעם בשבוע מגיע עוצר, אני מקבלת פידבקים, ואני מרגישה גם כאילו קצת סלידה, אני מרגישה שכל פעם מאוד אגרסיבי, כי אני רוצה להיות רכה, ומאוד קשה להיות כאן רכה. אני שורדת כל החיים שלי, אני רוצה רגע לנוח, אני רוצה רגע להעמיק, אני רוצה רגע כאילו... להרפות, ולא בתוך מערכת יחסים. אני רוצה להרפות כאילו ממש עם עצמי, משהו שאף פעם לא היה לי, אני חושבת. תמיד הייתי במערכות יחסים. ו... ואת, אני רואה איך כל כך זה המשמעות, זה לא משנה. אבל אני חושבת שיהיה לי יותר טוב שם. אני ממש מוכנה.